נועם מתמוגג. אני מאחל לכם כוח להתגבר על הצרות, שהרבה זמן ייקח לך עד שתגיעי לבנה כמוני, אני בן 90. תקשיבו! 120. הסיפור של דבי אילן בקיצור על רגל אחת בשנה הבאה, תקשיבו רגע, כמה הגבעוניות האלה, תקשיב, רגע, הפסקה, לתת ללשון לנוח רגע. קרן, צלמי אותו, שלחי לך, היית מרצה שהבאנו אותה. 46, בשנה הבאה דבי אילן תהיה בת 70. תגידי לך, היית, עשו לי הפתעה. תקשיבו! איפה היא נולדה דבי אילן? היא נולדה בראש של בן גוריון, המנכ"ל בן גוריון, שחולם בלילה שפעם תהיה לנו מדינה, ואז תהיה מלחמה, ואז לירושלים אי אפשר יהיה להגיע, למה? בגלל בבל-ואד, ובגלל הכביש שעולה לתוך הערים, ואז הוא קורא לו ראש הקרן חייבת. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אני צריך מקום נקרא קרוב לדרך, שאפשר יהיה לבחון עליה. ואז הקרן קיימת, יוסף בייץ הולך לאבו גוש וקונה את ההר עם 10,000 דונם של סלעים וקוצים. זה 120 שנה שכל מה שיהודים עושים פה, הם עושים על שטחים שחונים בכסף יקר מהערבים, ולכן הערבים היו מרגישים אותם. הערבים היו מאוד מבסוטים שהם באו להנה. בוא שב לידי, בוא. בכל אופן, בשנה 46 קונים את ההר מאבו גוש, ואנחנו חלוצים בדגניה. מי זה אנחנו? 14 בנות ו17 בנים, בני 20 שורדי שואה מצרפת. אתם רואים שהכובע שלי נשאר צרפתי. זהו. חלוצים בצרפת, אנחנו בדגניה. מה זה דגניה? מה זה דגניה? דורון, תענה לו מה זה דגניה. הנה הוא בדגניה. המרצה. אתה עושה משהו, אם אתה לא עושה כלום, אז רצה עליך 24 שעות ביממה. אנחנו שנתיים בדגניה. מדברים לסוכנות בלי מקום. כן, הוא לא באמת מראה. משהו. אין מקום, אין מקום. תסתכלו על... בכל אופן, שנתיים מדברים לסוכנות, אין מקום לתת לנו, אין. עד שבאוקטובר 46 באים ואומרים, יש לנו מקום בשבילכם, תזמין אותנו. משהו. אנחנו שואלים רק שאלה אחת, תקשיבו. אנחנו שואלים רק שאלה אחת במילה אחת. תקשיב! מה שאלנו? דברניות. מה שאלנו? מה שאלנו? אפשר לעלות. אין דבר כזה. אפשר לעלות. אפשר לעלות. כמה עולה? לא עולה כלום חביבי, עולה זהה. לא עולה שום דבר, רק הזהה. מתי נגמר? אנחנו שואלים מאיפה? איפה? איפה המקום הזה? להימולדת מה שלה. אומרים לנו? קובי, שלט על היד, נו. רק אתה. ואז אין יותר שאלות. באנו להנה, המנכ"ל מחכה לי, מי זה המנכ"ל? בן גוריון! בן גוריון. הוא שומע, אתה מבין? הוא אומר לנו, כן. תמנו את הקיבוץ שלכם ותמנו מבשר שאפשר יהיה ללחום על הדרך. זה מה שעשינו. בנינו, ראיתם את הטרסות שלנו. מה עם היום הולדת של ורדה? לחמנו על הדרך, ובסוף מלחמת השחרות הנהלה, קיבלנו דגל רקום, הצטיינות הפסדת את 4 חברים מאיתנו נפלו, תקשיבו! אבל המשיכו לקרוא לנו
31 הצרפתים, וממילא הם וצרפתים פליטים מכל אירופה. בכל אופן, בן גוריון חזר, זה המשפט האחרון שלי, של המשפט האחרון והוא של בן גוריון. הוא בא לשתות כוס תה איתנו על ההר במלחמת, סוף מלחמת השחרור, והוא אמר לנו ככה, שימו לב, מה הוא אמר לנו? הוא אמר לנו ככה, שימו לב. כן, יכול להיות עצמו כבר חלק 31 בירושלים. מה אמרתם? ירושלים. ירושלים, אמרתי לה. לא הבנו כלום כי אנחנו דיברנו צרפתית. שלום. את יכולה לשמוע את הסוף. תקשיבי. את ההרצאה. לא הבנו כלום כי שרית, אנחנו לא הבנו שרית. עברית. זה ההפתעה שעשיתי. כן. היא לא קשה, יודעת, עכשיו... קשה מאוד היה להאמין את בן גוריון, אבל הוא בא עם 50-60. שחר, זה במסגרת הלימודים, ביי. גמרתי. מה הוא אמר? הוא אמר, כל אחד מכם יכול לראות עצמו כבעל. של ירושלים. שמעת מה שבן גוריון אמר? כן. מה אמר? אם תרצו את זה אגדה. הוא עבר איפה? זה דומה, אבל זה לא... הוא אמר, כל אחד מכם יכול לראות עצמו כבעל החלק 31 של ירושלים. ואת כל זה היית מה הוא מצפה שאני אזכור? אמר? שרק בזכות המבצר הזה, רק הופה. רק בזכות המבצר של נווה אילן, יש לך חוזה אפשר היה למחוק על הדרך ולא נפלה ירושלים כולה בידיים של הערבים. רק הרובע היהודי, תקשיבו, רק הרובע היהודי נתי, אנחנו נוציא אותך החוצה לתקשיבי, נתי. בידיים של הערבים, אבל לא ירושלים כולה בזכות נווה אילן. תודה רבה. עכשיו יום הולדת לברדה. נעשה להם מבחן מה אמר בן גוריון. מה הוא אמר? מה אמר בן גוריון? לא, דודו. תגידו אחת, תעזרו אחת לשני. כן, אחרי זה אנחנו זה אנחנו נסגור בינינו. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. תודה.